טוב, אז בווידאו הזה אנחנו נראה מה עושים אם קיבלנו מכשיר, זה שקע גרמני, שקע אירופאי, אם קיבלנו מכשיר עם תקע כזה. לצורך העניין, כמו שאתם רואים, התקן האירופאי, אלה המגעים של ההרקה. פה יש את הפאזה ופה יש את האפס, וככה נראה השקע, המגעים של ההרקה, הפאזה והאפס, אוקיי? אנחנו רוצים לראות מה קורה אם קיבלנו מכשיר כזה, ואנחנו צריכים להחליף לתקע ישראלי תקני, או במצב כזה כמו שיש פה, שהכבל פה, כל הכבל פה כבר התפורר, ומישהו ניסה לבצע פה תיקון. זה לצורך העניין כבל יצוק, שמישהו ניסה לבצע בו תיקון, אבל כמו שאתם רואים פה, כל המוליכים פה כבר חלודים, כל המוליכים פה כבר חשופים, וזה כבר לא בטיחותי להשתמש בזה. אוקיי? אז תכף אנחנו נראה מה עושים. בשביל הדבר הזה אנחנו נצטרך, הווידאו הזה הוא למי שאין לו יותר מדי כלים, ואפשר לעשות הכל מכלים הכי פשוטים שיש, ממקסטוק או מכל טמבוריה. חשוב לציין שלפי החוק במדינת ישראל, הדברים האלה יעשו רק על ידי חשמלאי מוסמך בעל רישיון, ולכן הווידאו הזה הוא לצורכי למידה ובידור בלבד. אוקיי, אז אנחנו נצטרך תקע כוח, אפשר לקנות בכל טמבוריה במקסטוק. סכין יפני הכי פשוט שיש, מברג, רצו שיהיה דו צדדי, או שני מברגים, אחד פיליפס ואחד שטוח. אפשר לקנות, כמו שאמרתי, הכי זול ממקסטוק. קאטר, לא חייב משהו פנסי, אפשר לקנות ממקסטוק, ופלייר. אוקיי, ובנוסף לזה, סופיות שמתאימות לשטח חתך של הכבל. במקרה שלנו לא רואים, אבל מוטבע על הכבל 0.75 מילימטר שטח חתך, זאת אומרת 3/4 מילימטר, ובחרתי סופיות מתאימות לקוטר. תשאלו בטמבוריה, בחנויות שמוכרות כלים. אוקיי, אז בואו נתחיל. קודם כל, אנחנו צריכים לחתוך את כל הקטע הפגום. ככה חותכים אותו בברבריות עם הקאטר. זה אנחנו לא צריכים יותר, הולך לפח. לוקחים את התקע, פותחים אותו. כמו שאתם רואים פה מצוין ה-L, שזה הפאזה לייב, ה-N, שזה האפס, וההרקה. במקרה שלנו אין ההרקה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אתם תכף תראו. אוקיי, פותחים את התקע. פותחים את התקע. יופי, כל המגעים האלה אפשר גם להוציא, אפשר לא להוציא, מה שאתם רוצים. פותחים פה את המהדק. ומסתכלים כמה בערך אנחנו צריכים לגלף את הכבל. בערך ככה. אוקיי, ככה מורידים את הבידוד החיצוני של הכבל. בעזרת סכין יפני כמעט ולא לוחצים. עושים סיבוב קטן ומנסים לשבור. הבידוד החיצוני של הכבל נשבר. אוקיי, עכשיו, לפי התקן בארץ, האפס תמיד כחול, ההרקה תמיד צהוב עם ירוק, הפאזה במערכת חד פאזית היא תמיד כחולה. בתקן בעולם
כמו שאמרתי, האפס תמיד כחול, ההרקה תמיד צהוב עם ירוק, הפאזה יכולה להיות כל דבר שנוח ליצרן לעשות, אוקיי? אז אנחנו צריכים עכשיו לגלף את הבידוד של המוליך עצמו. זאת הסופית שלנו, זה מה שאנחנו צריכים בערך ככה, בערך 7-8 מילימטר, בדיוק כמו שהורדנו את הבידוד מהכבל. חותכים טיפה, מנסים לשבור את הבידוד. חשוב לא ללחוץ חזק כדי לא לחתוך את המוליכים. כי החוטים הקטנים האלה, כל פעם שאתם חותכים חוט, אתם מורידים משטח החתך של הכבל, וזה מוריד מכושר הולכת החשמל שלו. ברגע שזה מוריד מכושר הולכת החשמל שלו, הכבל מתחיל להתחמם, ובסופו של דבר נשרף. אוקיי? אז גילפנו את שתי הכבלים. טוב, אז הבאתי סופיות אחרות שמתאימות לקוטר, ואנחנו מתחילים פשוט להלביש אותם על המוליך. אלה סופיות מבודדות. מה זה אומר? שיש להם את הפלסטיק הזה שמתלבש על הכבל. יש גם סופיות לא מבודדות, במקרה הזה סופיות מבודדות. אוקיי, הלבשנו את הסופיות, אנחנו לוקחים את הפלייר שלנו ופשוט לוחצים. הכי פשוט שאפשר, פשוט לוחצים. יש פה טיפה מהמוליך שיוצא, אנחנו נחתוך אותו בשביל היופי. כמו שאתם רואים, מה שקרה עכשיו, לקחנו כבל גמיש עם הרבה מאוד חוטים והפכנו אותו לכבל קשיח. אוקיי? עכשיו, יש תקעים שהפינים האלה יוצאים מהמקום, יש כאלה שלא יוצאים מהמקום. אנחנו נוציא. כמו שאתם רואים פה כתוב L. L זה Live, זה אומר שזה הפאזה. אנחנו פשוט שמים אותו בפנים, מתחילים להדק טיפה עם היד, רק שלא ייפול לנו, ומעתקים עם המברג. בשביל שיהיה לנו מגע מרבי, אנחנו נתפוס את המוליך עם משהו שלא יסתובב לנו ביד, ונעדק. אותו דבר אנחנו נעשה עם האפס. ואם הייתה לנו גם הרקה בכבל הזה, היינו עושים את אותו הדבר גם עם המוליך של ההרקה, כמו שאמרנו, צהוב ירוק, אוקיי? עכשיו, כדי שלא נתבלבל, אנחנו נסתכל עוד פעם פה, כתוב לנו L, Live, זה יהיה הפאזה שלנו, כתוב לנו N, ניוטרל, זה יהיה האפס שלנו, ואם היה לנו גם הרקה, היינו שמים אותה פה, אוקיי? יופי. קיבלנו צורה של תקע ישראלי תקני. עכשיו, אנחנו נעדק את הפלסטיק הזה לפה. הפלסטיק הזה הוא ימנע משיכה של כבל החוצה, וימנע מהכבל להיקרע כשמושכים אותו החוצה. אוקיי? אנחנו בצורה כזאת. בגדול אפשר גם לזרוק את זה במקרה שלנו, כי גם ככה אין לנו הרקה, אבל בואו נשאיר את זה. אולי בעתיד מכשיר שלנו ישרף ואנחנו נרצה להשתמש בתקע הזה. אוקיי? סוגרים את התקע, הופכים אותו, מחזירים חזרה את הבורג. המכשיר שלנו מוכן להפעלה, אנחנו נחבר אותו לחשמל ונבדוק.